אחרי ששמענו את הדבר האמיתי, אני לא חושב שאפשר להתחרות בזה. אבל בכל זאת, אני חושב שכבר תוך כדי הסיפור של רחל וההקשבה פה לתיאור שהוא בסך הכל טיול משנת 1953, אני לא חושב שאפילו אם טרומפלדור היה מופיע פה לספר על קרב תל חי, היו מקשיבים לו בצורה כזאת. והסיבה שאנחנו מקשיבים בצורה כזאת, רוחים, היא משום, אין מנוס אלא להשתמש במילה שלא כולם כך אוהבים, המיתוס שנוצר. וזה די מדהים שפטרה נהפכה למיתוס שנקרא הסלע האדום, במהירות כזאת, כתוצאה ממספר מוגבל של מסעות, כתוצאה מזה שאנשים נהרגו בדרך לשם. ואני חושב שמי שקשור לעשור הראשון ולעשורים הראשונים של המדינה, קשה לחשוב על איזה מין דימוי או מטאפורה אחת שמזקקת את התקופה יותר מהסלע האדום. ומה זה שנות החמישים? הרי היו שם המון, המון התרחשויות. קליטה המונית של עלייה מהמזרח, עשור ראשון למדינה שקמה אחרי 2000 שנה, מערכת סיני, מוקם צהל. בכל זאת, הסיפור של הסלע האדום לוחד את דמיוננו ומסכם את כל התקופה, מפני שכפי ששמענו גם בסיפור של רחל, הכל מצטלב שם. הפלמ"ח, מאיר הר ציון, שזה בדמותו, זה כבר, זה יחידה 101, זה הצנחנים. בסלע האדום מצטלבת מערכת סיני. לפי דעתי הסלע האדום את כל, ממקד בתוכו את כל המערכת התרבותית של שנות החמישים, כולל הלהקות הצבאיות, כל מה שאנחנו מזהים עם שנות החמישים מצטלב שם. אני משווה את זה, פה אני אלך קצת במסלול פרטי משלי, עם אתר גיאוגרפי אמריקאי שמזוהה עם המערבונים הקלאסיים של ג'ון פורד, מי שמכיר. זה נקרא Monument Valley, שנמצא נדמה לי באריזונה. ומדובר בשני אתרים גיאוגרפיים, שבכל זאת ממקדים בתוכם זהות תרבותית. יצירות אומנות נצחיות שגולפו בחול ובסלע. ואפרופו זה, אני רוצה להזכיר שיצירת האומנות הגדולה ביותר שנעשתה בארץ, לדעתי, היא גולפה או פוסלה באבן החול נובית שהובאה מפטרה. זה הפסל נמרוד. בגרסה האמריקאית, אז זה המערבונים הקלאסיים של ג'ון פורד, שהוא התחיל, אותם מערבונים לא המוקדמים, אלא אלה שהוא התחיל לעשות החל מסוף שנות ה-30. רואים את זה תמיד שם. ויותר מאוחר, כמו בזיכרון שלנו לגבי הסלע האדום של שנות ה-50, יש למשל, מי שאוהב קולנוע, את הסרט הצגת הקולנוע האחרונה שנעשה ב-71 והוא מתאר עיירה טקסנית ששם עומד להיסגר הקולנוע האחרון ובו מציגים את הסרט נהר אדום, טוב במקרה זה מתחרז, ואפשר לומר שהמצוקים של מונומנט ואלי והפנים הקשוחות של האקדוחנים של ג'ון פורד
שיקפו אחד את השני כמו בראי. אני יודע שזה עולם דימויים זר לחלוטין לדברים שרחל סיפרה פה, אבל אני מאמין שאלה הדברים שגורמים לנו היום להמשיך להתעניין בדבר כמו הסלע האדום. ברור שמי שתרם לזה יותר מכל זה דווקא חיים חפר עם השיר שלו הסלע האדום, ולמיטב ידיעתי, ואת זה חשפה נסיה בספר, כשרחל וחבריה הלכו לפטרה, לא היה קיים המושג הסלע האדום, מקסימום אולי קראו לזה סלע אדום, והשיבוש הזה, הסלע האדום, זה מה שהפך את זה למין סמל או למושג קליט. אנחנו רואים גם שהמשוררים והסופרים של התקופה הודלקו, הוצטו על ידי התופעה הזאת. אהרון מגד, חיים גורי, היו גם קשרים אישיים. יש שיר של נתן יונתן שהוא כתב כיוון שהוא הכיר את אחת המטיילות שנהרגו במסע של... את אחד המטיילים, איתן. רגע, הוא לא... התבלבלתי, חיים שור היה חבר של... איתן היה... של מרים, ונתן יונתן הכיר את איתן מינץ, כן, נכון. היה בן שכנים שלו. אז הקשרים האלה יצרו גם, מצאו את ביטויים הספרותי. היו פה... היה פה מין מהלך שהיה בו הרבה פיוט. הפיוט זה מה שנשאר לנו. זה מה שהגדיר, הייתי אומר, אני אוהב להשתמש בביטוי של, שאני קורא לו הרנסנס הצברי, שזו תקופה, הייתי אומר, בין 53 באמת, של תחילת המסורת לפטרה, ועד 73, כולם יודעים מה קרה ב-73. רנסנס שהופך אחרי זה לדקדנס, לשקיעה. בתקופת הרנסנס הזאת נוצרו, הייתי אומר, לטוב ולרע, נכסי התרבות הישראלית המקומית, שבעצם קבעו את השפה התרבותית עד היום. מי שלא שולט בשפה התרבותית הזאת שנוצרה ב-20 השנים האלה, הוא עדיין מודר והוא עדיין שולי. ושוב, במרכז כל התופעה הזאת, במרכז התחייה הצברית הזאת, נמצא הסלע האדום. מה נמצא בתוך התחייה הזאת? בנוסף לזה שהסלע האדום הוא הפריזמה של הכל. זה, הייתי אומר, בין אריק שרון לסמך יזהר, בין מאיר הר ציון לסיפורי... עמוס עוז ואלף בית יהושע בגיליונות קשת הראשונים. זה גם הקולנוע הישראלי, תחילת הקולנוע הישראלי המודרני, שדיבר בשפה מקומית, מנחם גולן ואורי זוהר. יושב פה מיכה שגריר שמכיר את שתי התופעות, גם את תחילת הקולנוע הישראלי המודרני וגם את סיפור הסלע האדום. זאת הייתה תרבות מאוד מקומית, אפשר לומר את זה גם פה בכפר עציון, משוחררת מגלות ומדת, ודווקא משום כך היא המציאה את עצמה בעיר קודש נבטית, חפה מכל זיכרון יהודית מלבד האגדה על שבט הבדול. והדבר המעניין הוא אבל שבסופו של דבר חיים חפר שהפך את זה באמת למיתוס עם השיר שלו, נסיה גילתה שהוא עצמו הסכים עם הצנזורה שהוא הוטלה על השיר לאחר ששמע, תקני אותי שוב אם זה, שמע קצין צנחנים שפגש אותו ואמר לו ששמעתי את השיר, אני עכשיו רץ לפטרה, ואז הוא הזדעזע. בסופו של דבר שלושה חזרו משם בחיים.
עכשיו, הייתי אומר, מהי ההמשכיות של זה? אפשר לומר שהמיתוס יוצר זהות. בהמשך, למשל, אני, נגיד, שאני גדלתי בגליל התחתון המזרחי בקו אווירי של בטח 15 קילומטר מעין חרוד, ובתקופה הפרובינציאלית ההיא, שהיינו ילדים, עדיין יכולנו מדי פעם לזהות איזה דמות שם מסתובבת עם טנדר באפולה, אולי מגיעה למשק, אולי למשק שכן, וידענו, או, הנה, זה מאיר הר ציון. עכשיו, שוב, כי הוא היה, הוא היה כבר בחוות שושנה בקאוקב. עכשיו, כמה אנשים שיננו את המילים האלה, הסלע האדום, או השם מאיר הר ציון. אני יודע שבמשך השנים, כשפגשתי אנשים והזכרתי את העניין של הסלע האדום, כבר היה צריך להסביר את זה. ובכל זאת, פה יושב אולם מלא, אני לא מעריך שבטח איזה 200 איש יושבים פה, זה די מדהים. זאת אומרת, כבר בתחילת שנות ה-80, כשאנשים ניסו לכתוב תסריטים על הסלע האדום, המפיקים דרשו מהם, תסבירו מה זה. אנשים היום לא יודעים מה זה. ואפילו ב-1960, כשעשו את חולות לוהטים, זה לא היה מספיק, היה צריך להמציא איזה גימיקים עלילתיים כדי להסביר למה ארבעה אנשים מסכנים את עצמם והולכים למקום כזה. סתם מקום יפה שהולכים אליו תוך כדי סיכון חיים, זה משום מה לא התקבל על הדעת של, על דעתם של רוב האנשים. לפי דעתי עד היום יש קבוצה של אנשים שהזיכרונות האלה, השפה הזאת מקשרת ביניהם ויוצרת את תחושת הזהות המשותפת. זה כנראה הולך ומתעמעם, אבל אני חושב שכל עוד יש לנו את את הסיפור החי, אבל מעבר לזה, את הזיכרונות, את, לפי דעתי, אני קצת התפלאתי, אני חשבתי שהספר של נסיה ייתכן שיצא קצת באיחור, שאולי כבר... הסכימה? שאולי, לא איחור מבחינת זה שאת עבדת לאט מדי, נגיד רק 11 או 21 שנים, או 30 או 40 שנה, כי אני... אנשים לא יודעים שנסיה כבר כתבה מסע מחקרית גדולה ב-73 על הנושא הזה. הייתה הרגשה שכאילו המחזור התרבותי שעיכל את נושא הסלע האדום השלים את עצמו. והנה עכשיו אני רואה שבכל זאת, אם מישהו מתעניין בשנות ה-50, אז הסלע האדום עדיין חי, זה עדיין קיים. ועדיין מהדהד בזיכרון בזכות כל הגורמים האלה שציינתי. זה מוקד של זהות ותרבות שמחבר את כל האלמנטים של שנות ה-50 יחד. תודה. תודה לאמנון על הזווית המקורית, כרגיל. אנחנו נצפה כרגע בסרט, לאחריו נשמע את הבמאי והמפיק, ואני אציג אותו עכשיו. הוא גדל בעמק, שירת בנחל המוצנח, היה חבר קיבוץ הראל, כתב בעל המשמר, עורך חדשות, כתב בקול ישראל, וממקימי הטלוויזיה הישראלית. הפיק עשרות סרטים והפך עם השנים לאחד ממפיקי הסרטים הבכירים בארץ. זוכה פרס האקדמיה הישראלית למפעל חיים. אנחנו נצפה עכשיו בסרט של מיכה שגריר, שאחר כך ידבר על הסרט.